הטובים, אנשי עיר הטובים, העיר הגדולה. ברוכים הבאים למהדורה ללא הפסקה. המקום היחיד שבו תוכלו לדעת כל מה שחשוב, כל מה שמתרחש ב-GFCOPE. Greatest fucking city on earth planet. כאן לצידי ינחה את המהדורה גם אלתרמן. צהריים טובים גם לך, אלתרמן. איתו נמצא גרשון, כתב תחבורה ואגדת חנה המקומית. דבר אלינו גרשון, מה הולך ברחוב? האם יש תקווה? תודה רבה מני ואלתרמן, כיף גדול להיות פה. על פי מקורות חסויים, כרגע ישנן שתי חנויות בסירקין, אחת בפרישמן ושלוש על הס. שלוש על הס? קבלו תיקון! אחת על הס, אחת בסירקין, בפצוע בינוני עקב פגיעת קורקינט חשמלי בפרישמן. תודה רבה גרשון, כמו תמיד, דיווחים מדויקים, החלמה לפצועים. נעבור לנושא הבא, כלכלה. במטבח נמצא הכתב הכלכלי של המהדורה, עם דיווח מיוחד על מצבם הכלכלי של צעירי תל אביב, המתקשים להחזיק את עצמם עם העלויות של העיר. כתבי המיוחד, גוגור, ביצע תחקיר מעמיק ומקיף על הנושא. ספר לנו על הממצאים. גוגו? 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 ספר לנו מה מצאת. יופלי פייק תוקף. עוד משהו? נגמרה פיצה. עוד משהו שלא קשור למקרר? קיבלת חודש מילואים. תודה רבה לך גוגו. לקראת סוף המהדורה שלנו, נעבור לכתבנו בנושא בידור וחיי לילה עם אקספוזה מרעיב על צעירים וחיי לילה בתל אביב. מרתק! ולסיום המהדורה ללא הפסקה, נעבור לתחזית. Das Wetter für morgen. Sehr windig. זו הייתה מהדורה ללא הפסקה, ממני ומאלתרמן. לילה טוב לך תל אביב. לא לשתות מים מופלרים, אה?